קראנו את הפדיחה של הקואליציה אתמול, חברת הכנסת ג'ידא רינאוי זועבי איתנו ממרצ. שלום, בוקר טוב לך, גברתי. בוקר טוב, אטילה, והשם שלי שוב פעם זה ריידה. ריידה. אני יודעת שאני מתקנת אותך כבר. אני מתנצל, אני מתנצל, בסדר כמובן. בסדר גמור, הכל בסדר. גברתי, היית כוכבת אתמול, כי סירבת להצביע בעד חוק הגיוס. למה בעצם להצביע נגד? לא הייתי כוכבת ולא שום דבר. עשיתי כמצפוני. אני רציתי להעביר מסר של מחאה כנגד מה שהתהלך בשבוע שעבר. מדיניות ברוטלית כנגד האזרחים הערבים הבדואים בנגב של הממשלה ושל הקואליציה שאני יושבת בה. התנהלות לא מקובלת בכלל, נחצה קו אדום, ובנוסף לזה, לפני יומיים אנחנו מתבשרים על זה ששמחה רוטמן, הציונות הדתית, יביא חוק גזעני פשיסטי בגרסה של חוק האזרחות כהכנה לחוק שתביא איילת שקד, שרת הפנים, והממשלה תומכת בחוק הזה. אני מבחינתי, זה שני דברים שאני לא הייתי מוכנה לעבור לסדר היום. והחלטתי על דעת עצמי, לא שיתפתי אף אחד, וגם לא, איך זה עובד? לא אמרתי לאף איך אחד. זה, איזה מין דבר זה בקואליציה, שאתם כל כך טוענים שאתם רוצים ביציבותה ובהצלחתה, לבוא על דעת עצמך, לא להודיע לאף אחד, ולעשות את הצעד הזה בעצם, ולהפיל, עזבי את ה... את הרי לא נגד החוק פר סה, נכון? את לא חושבת שזה משהו רע. אני חושבת שהחוק הזה, במתווה הזה הקיים, הוא חוק שאני גם לא מקבלת. כי אם תסתכל, אני באה מתוך הציבור הערבי, אני יודעת מה זה כפייה. ובאים במתווה שהוא לא מקובל על הקהילה והציבור החרדי. ומבחינתי יש לזה מחירים. עכשיו, בנוסף לכך, זה יכול להוות פתח בעתיד אולי לדרישה כזאת או אחרת, שגם הערבים יתגייסו, או שאנחנו נשרת שירות לאומי, וגם זה לא מקובל עליי. לא מקובל עליי, ולכן אוקיי. אני בחרתי. למה לא מקובל עליי שתעשו שירות לאומי? בוודאי שלא מקובל. מה רע? כי כל עוד יש כיבוש, וכל עוד יש מצב שבו אין הסדר מדיני כוללני עם העם הפלסטיני, אנחנו לא נשאר את צה"ל. לא הבנתי, גברתי. חברת הכנסת זועבי, לא הבנתי. את אומרת שאת לא רוצה שצעירים ערבים ישראלים ישרתו במסגרת של שירות לאומי, כלומר, יהיו בבתי חולים, בתי אבות, גני ילד, לא משנה איפה, לא בחברה זה. אפילו. אטילה, סליחה. את לא רוצה שבשרתו, כי יש לא איזה סכסוך זה. ארוך שנים עם הפלסטינים. סליחה, אטילה, אז בוא אני אסביר שאמרת, לך. זה מה שאמרת, אני לא רוצה שהם ישרתו. לא, רגע, אז אני אסביר לך. ההצעה הראשונה של ממשלה, זה היה אז בזמנו של אולמרט, שהערבים יהיו באיזושהי מסגרת של שירות לאומי סלאש אזרחי, זה התקיים ב-2005. והביאו את זה לקהילה הערבית, למנהיגות הערבית, מתוך כוונה שזה יעבור דרך משרד הביטחון, ומבחינתי אז, בזמנו וגם היום, זה לא מקובל. אם עכשיו תהיה איזושהי קונסטלציה שבה אנחנו, הילדים שלנו, הצעירים שלנו, יתנדבו בתוך המסגרות שלנו, בתוך היישובים, של בתי חולים, של קופות חולים, מה טוב. אבל לא זה הכוונה. אם החוק הזה יעבור, יכול להוות פתח לגיוס העתידי של הערבים, שמבחינתי זה לא מקובל. עכשיו, בחזרה לנושא של המשמעת הקואליציונית. אני, מאז ומתמיד, הייתי מאוד ממשמעת קואליציונית. אני חברה בקואליציה הזאת, ואני עדיין מאמינה בה. אבל מה שהיה לי חשוב אתמול להעביר מסר, זה שאל תמשיכו לקחת את השותפים שלכם, פוליטיקאים ופוליטיקאיות ערבים שיושבים בתוך הקואליציה הזאת, כי מובן מאליו, אנחנו ואני לא גוי של שבת, עם כל הכבוד. טוב, קואליציה, את שומעת, כבר מתחילים לדבר על צירופה של תנועת הליכוד ללא נתניהו אולי לממשלה, אתם יכולים לחיות עם דבר כזה? אני אומרת שהקואליציה הזאת תצליח, אם בתוך הקואליציה, המנהיגות של הקואליציה תתחיל להפנים שהנושא של פוליטיקאים ופוליטיקאיות הערביות הם שותפים שווים בין שווים. תתחילו לקחת אותם בחשבון ותתחילו לקחת את המאבים של הציבור הערבי כמשהו שהוא בבת עיניכם, ואז תראו שהקואליציה הזאת תצליח. טוב, אגב,
מה דעתך על עסקת טיעון אפשרית עם מר נתניהו? כל אחד יש לו דעה, עמדה, מה את חושבת? זה נכון לסגור דיל? אני התנגדתי כמובן, כמובן שהתנגדתי לעסקת הטיעון עם נתניהו. לא ייתכן שאחרי שנים שבא בנימין נתניהו, ראש ממשלה מכהן לשעבר, שהסית נגד מערכת המשפט, בכלל נגד הפוליטיקה, בתוך הפוליטיקה הישראלית, נגד ציבורים שלמים. עכשיו הם, ואני מתפלל על ברק, על זה שהוא רוצה להכשיר את הנאשם, ומבחינתי לא הסכמתי לעסקת טיעון הזאת, אני לא חושבת שהיא צריכה לקרות. טוב, ומה את חושבת בעצם, שהוא צריך לשבת בכלא או לנהל את המשפט עד הסוף? מה בעצם היית רוצה לראות, איזה תוצאה היית רוצה לראות לנגד עינייך? אני רוצה שהצדק יעשה, ושההסתה, כל ההסתה הזאת שבנימין נתניהו הוביל במשך שנים, שלפחות שהוא יגיד, טעיתי, תסלחו לי. לא, לפחות שיתנצל. קודם כל, שיגיד, טעיתי, סליחה. לפחות שיתנצל. לפחות שיתנצל. טוב, אולי ישימו את זה בסעיף ג' קטן למטה. חברת הכנסת זועבי, תודה רבה שדיברת אותנו. אני לא חושבת שזה יקרה, אני יודע. אבל זה מה שאמור לקרות. תודה רבה לך, גברתי, חברת הכנסת זועבי.